מסוים. מה דעתך על זה? דעתי, האישית... בסוף, אתה תצטרך לעמוד מול עצמך ולשאול את עצמך מה אני חושב. כאילו, מה אתה חושב, אתה מבין? דעתי האישית היא... אז אולי כבר תגיע לשלב הזה. למה אתה מתחיל את השאלה במה רבי נחמן כתב? מה אכפת לך מה הוא כתב בכלל? מה זה משנה? כי יצא לי במקרה לקרוא ביומן החולים. מה זה משנה מה הוא כתב? מה זה משנה? כן. זה לא משנה, זה נותן לי כיוון לחפש. זה לא שאני לוקח את... למה אפשר רבי נחמן כתב אותך לכיוון לחפש? עובדה שלא קיבלתי את זה פשוטו כמשמעו, ואני שואל על זה כי זה לא... לראות אולי רבי נחמן מתכוון למשהו שאני לא הבנתי. ואולי הוא גם טעה. גם יכול, הכל יכול להיות. אולי הוא אפילו... אולי הוא לא טעה, והוא רק הטעה אותך בכוונה, אולי הוא רצה לבלבל אותך. אולי הוא ידע את האמת, אמר אני רוצה ללבל אותו, נגיד לו הפוך. בדיוק אלוהים רבנה ברא מחמת אכזריותו, והוא אמר אני אתעתע בו, נגיד בחמת רחמנותו. אני חושב שעד שאני לא אהיה אלוהים ועברת העולם, אני לא אקבל תשובות. זה מה שאתה חושב? כן. אוקיי, אתה בטוח בזה? כאילו סייגרנו את העניין? אני לא בטוח, אבל אני לא יודע... מה שתכף תתחרט עוד פעם. ידיעה פנימית, אין שאלה. שאין ידיעה פנימית, יכולים לספר לך סיפור. אתה חושב שאם היית אלוהים, היית בורא את העולם, היית יודע למה? גם אז לא ברור שאתה יודע למה. יכול להיות שאלוהים שברא את העולם, לא יודע למה הוא ברא. יכול להיות שאפילו אם היית אלוהים, היית בורא את העולם, עדיין לא היית יודע למה. מחויב שתדע למה? יכול להיות שאתה תהיה אלוהים, אתה תברא את העולם, עדיין לא תדע למה. אפשרי להגיע לתודעה ששם אין שאלות מעבר לשום ספק? כן. שום ספק? כלום, קל שבקלים. אפשרי. אפשרי? מה צריך לעשות בשביל זה? יש לך שאלה? כן. לבדוק על מה היא מבוססת ולנסות לראות האם אתה בטוח ב-100% שהנחת היסוד שלה נכונה. אם תעשה את זה לא תהיה לך שום שאלה. ב-100%. אולי אפשר לבדוק בכלל אם שאלה בכלל ממוססת על הנחת יסוד, אולי לא ממוססת על הנחת יסוד. אבל במקום כזה אין שאלה בגלל שאתה יודע מראש שאין לך תשובה, או שיש לך איזו תשובה פנימית שאתה כבר לא צריך את השאלה. כלומר, אפשר להגיע למקום אחד, ואני יכול להגיע למקום אחד, שאני אגיד, אוקיי, תשמע, הפכת, הסתובבת, ראית, אין תשובה, לא תדע, אף אחד לא ידע, נסתרות דרכי האל, אתה יכול להגיע לאיזו הערה מסוימת, מדרגה, ועושה מה שאתה רוצה. אתה לא יכול להגיע למצב שאתה, בוא נגיד, מה שאני חושב שהוא אולי אפשרי. או שאני מגיע למקום אחר. זה אפשרות אחת. זה אפשרות אחת. או אפשרות שנייה שיש תשובה החלטית. כלומר, שאתה מקבל, אתה מקבל איזו תודעה שמסביעה לך את הדעת לגמרי. אין לך ספקות. איזה עוד אפשרות יש? זה לא במקום שהוא חסר. שאני לא... איזה עוד אפשרות יש? אני לא יודע, ומוגבלות. איזה עוד אפשרות יש? אמרת, אפשרות אחת שאתה יודע שאף אחד לא תמצא תשובה, אפשרות שנייה שיש לך תשובה. ואתה גם שלם עם זה. אפשרות שנייה שיש לך תשובה. אולי אתה שלם, הכל עוד מנקר בך. אפשרות שנייה שיש לך תשובה. יש לך תשובה. אפשרות שלישית. זו אפשרות שנייה. יש עוד אפשרות טובה. לא, אצלי אין. יש אפשרות יותר טובה אפילו. אוקיי. שאין לך שאלה מלכתחילה. כן, זה כמו השנייה. לא, השנייה הזו, בשנייה הזו יש לך שאלה ותשובה. אולי אפשר שבכלל לא לך שאלה. לא יותר טוב. אבל באמת. שאין לך שאלה בגלל ש... אני עובד עליך, ברור שזה באמת. לא, לא, שאין לך שאלה באמת, לא בגלל ש... שאין לך שאלה... אין לך שאלה, כי אין לך שאלה, למה אין לך שאלה? שלא שייך לשאול שאלה. אה? לא שייך לשאול שאלה. לא, אתה לא שייך מה שייך, אין לך שאלה נקודה. אתה לא שואל שאלה, אין שאלה. שואלים אותך מה התשובה, אתה לא מבין את השאלה. אתה לא מבין את השאלה, אתה לא מבין אפילו את השאלה. תאר לעצמך עכשיו. אתה רואה פה מישהו? פה. אתה רואה מישהו? אוקיי. אתה רואה פה מישהו? כן. מי אתה רואה פה? רואה פה. משה רבנו. לא, פה באמצע. פה משה רבנו. תזהר ממנו. איפה אתה רואה אותו? לידך, אתה לא רואה אותי. טוב. ובצד שמאל שלו אתה רואה מישהו? כן, שרה ממנו. ובצד שמאל. ותמצא לי את המקום שאף אחד לא נמצא. פה ימינה. טוב, עכשיו. המישהו הזה שלא נמצא, יש לו שאלה? המישהו הזה שלא נמצא. אוקיי, הוא בטוח שהוא לא ימצא תשובה, או שיש לו תשובה? אוקיי. מה אצלו, מה קורה אצלו? אין לו שאלה. אין לו שאלה. אין לו שאלה, ואנחנו נביא אותך למצב שאתה תהיה פה, אבל אף על פי כן, מבחינתך לא יהיה לך שאלה, כמו ההוא שלא נמצא פה. אוקיי.
זה עדיף, לא? זה עדיף. בכלל, אתה בכלל לא נכנס לשאלה אפילו, זה לא שיש לך תשובה או שיש ככה, אתה אין בין שאלה בכלל. אתה פה, אותו דבר, אתה פה, אתה לא פה, אתה פה, ועדיין אחרי שאלה. איך עושים את זה? לדעת שאתה לוקח את השאלות שיש לך ואתה שואל את עצמך מה הנחת היסוד של השאלה, מה השאלה מבוססת. כמו לדוגמה, מה המטרה שהעולם קיים, למה העולם נברא, ואז מה הנחת היסוד שהוא נברא ושהוא נברא למען מטרה מסוימת וכו'. מי אמר שהנחות היסוד הן נכונות? אם אתה תעשה את זה, לא תהיה לך שום שאלה. מה אתה אומר? נבדוק את זה. אני אבדוק את זה עכשיו. למה אתה חושב שיש הנחת יסוד לשאלה? אני לא חושב, שיבדוק. לא, אולי השאלה לא קשה. אני שואל, נניח, אם יש הנחת יסוד לשאלה, זאת אומרת שמשהו קדם למשהו. נכון. אולי השאלה בכלל עולה בלי שום קשר לשום דבר. אתה כנראה לא הבנת מה הכוונה הנחת יסוד. כשאני אומר הנחת יסוד, הכוונה אמונה שמאפשרת לשאלה להתקיים. זאת אומרת שההנחת יסוד והשאלה... אני לא, הנחת יסוד, כן, בדיוק, כשהשאלה עולה, היא עולה לי מהנחת יסוד. תחשוב שבמכה אחת נגיד... זאת אומרת שהיא לא נפרדת מהשאלה. יש בניין של 10 קומות. כן. שלבנות אותו צריך קומה ראשונה, שנייה, שלישית, עד 10. עכשיו בוא נניח שבמכה אחת מכלום נהיה בניין של 10 קומות. אתה אומר, מי אמר שזה היה קומה ראשונה, שנייה? אולי ישר הביאו קומה 10. אין לי בעיה, אבל אם היא 10, זה אומר שבמכה אחת גם הופיע קומה ראשונה עד 10. כשהוא שואל שאלה, גם אם השאלה הופיע פתאום שאלה, אבל בתוך השאלה עצמה יש אמונות. כאילו כשהוא שואל שאלה, יש גם דברים שהוא מאמין בהם. כן, אבל זה מופיע בצורה מושלמת, זה לא נפרד. בראש שלו זה מופיע מושלם, אבל הוא צריך למצוא עוד להפריד את זה. הוא קם בבוקר, מופיע לו שאלה. פתאום שאלה, למה העולם קיים? שאלה. אני אומר לו שיבדוק שבתוך השאלה הזאת, יש גם חלק בשאלה שהוא ודאי. לכאורה, הוא בשאלה, אבל לא, בתוך השאלה מסתתרת ודאות כלשהי. זאת אומרת, אתה מנסה ליצור איזה סוג של נפרדות בתוך של השאלה מההנחת יסוד. כן, כשהוא שואל שאלה, אני אומר לו, בוא תבדוק מה שאלה. ולמה להפריד את זה? למה להפריד את זה? אם אחד מהם ייפול, אז ייפול השני, מה... אם ייפול להנחת יסוד, ייפול השאלה. אבל למה שזה ייפול? תחשוב, שיש בחוץ... אם אתה אומר שזה אחד, אז למה שזה ייפול? אני מסביר, תחשוב שאתה רובוט. יש בחוץ מישהו שמכניס לך שאלה למוח. עכשיו, כדי להכניס לך את השאלה, הוא מכניס לך הנחת יסוד פלוס שאלה. והנחת יסוד נראית לך ברורה, כאילו זה ברור שזה ככה, אבל עכשיו יש לך שאלה. אבל אתה לא עצרת לבדוק רגע, מה, מי אמר שהשאלה בכלל קיימת? כאילו... יכול להיות שיש לך הנחת יסוד ולא מחויב שיהיה לך שאלה. אז אתה אומר שזה... זה לא נכון, קודם כל זה לא נכון. למה זה לא נכון? גם אם זה נכון, אז מה? נגיד, אתה אומר, האם יכולה להיות הנחת יסוד בלי שאלה? בוא נניח שכן, למרות שלא יכולה, אבל נניח שכן, אז... אז אם אתה אומר שזה לא יכול להיות, אז אתה אומר שאי אפשר להפריד אותם. כשהוא? מה? אמרת שזה לא יכול להיות הנחת יסוד בלי שאלה. כן. אז אם היא לא יכולה להיות הנחת יסוד בלי שאלה, אז גם אם אתה תברר מה הנחת יסוד של השאלה, עדיין אתה לא יכול להפריד אותם, כי אמרת לפני רגע שהם לא יכולים להיות אחד בלי השנייה. לא, אתה יכול לראות את השאלה שלך כאמונה. לדוגמה, שאתה שואל, מי הביא לפה את ההוגיות? כן. זו שאלה, אבל יש פה הנחת יסוד שמישהו הביא לי פה את העוגיות, נכון? או שיש פה עוגיות, נכון? עכשיו, אז אתה יכול לקחת את המשפט מי הביא לי פה את העוגיות ולראות אותו כשאלה, ואתה יכול להגיד מי הביא לי פה את העוגיות ולראות את ההנחת יסוד שמסתתרת מאחוריו. תאר לעצמך שאשתך שואלת אותך, תגיד לי, איפה שמת את הכסף שקיבלנו מזה ומזה? אתה אומר לה, מי אמר בכלל שקיבלנו משם כסף? כאילו, מה את מדברת, נכון? כן. מה זה בעצם אומר לה? מה הנחת יסוד? מי אמר שהנחת יסוד נכונה? קודם כל תבדקי אם הנחת יסוד נכונה, אחר כך תשאלי אותי על זה שאלה. זה אותו דבר, הוא קם, שואל שאלה. הוא אומר, אני רוצה לדעת למה העולם נברא. הוא שואל שאלה, רגע, תבדוק מי אמר שנברא, מי אמר שיש סיבה, מי אמר שיש דבר כזה בכלל, מה אתה רץ לחפש תשובות, מה אתה... ואם הוא ימצא את זה, אז לא תעלה לו השאלה הזאת? לא. יפה. אם הוא ימצא את מה? אם הוא ימצא את התשובה למה שאתה אומר, אז לא תעלה לו השאלה הזאת? אם הוא ימצא את התשובה למה? למה הוא ימצא את התשובה? נניח הוא ימצא את הנחת יסוד, יפריד את הנחת יסוד מהשאלה. כן. ונניח, מצא את האמונה שעומדת מאחורי השאלה, האם זה אומר שלמחרת לא תעלה לו את השאלה שוב פעם? לא, היא תעלה לו, שהוא... אין סיבה שלא, היא תמשיך לעלות לו. אז זאת אומרת שלמעשה... לא, רגע, אז תסביר, בוא נבין את השאלה. הוא שואל שאלה. מישהו שואל שאלה, למה הדליקו פה, למה מי הדליק פה את האש?
עכשיו אני אומר לו, תבדוק האם בכלל הדליקו פה אש. ואז אם הוא יגלה שלא הדליקו פה אש, זאת שאלה. אם הוא יגלה שיש לו הנחת יסוד שהדליקו פה אש והוא לא הטיל בספק, או שהוא יבין, יש לי הנחת יסוד שהדליקו פה אש, והוא לא יבין שהנחת יסוד לא נכונה, עדיין תהיה לו שאלה. אבל אני טוען טענה, שאם הוא ייקח את הנחת יסוד של השאלה ויגיד מי אמר שהנחת יסוד נכונה, הוא ב-100% יראה שהיא לא נכונה, הוא לא יראה שהיא נכונה, ואז לא תהיה לו שאלה. אבל זה עדיין לא אומר שאחר כך לא תעלה לו השאלה, אותה שאלה עוד פעם. 100% שהיא לא תעלה לו עוד פעם. 100% שהיא לא תעלה לו עוד פעם. 100%. אם לדוגמה, הוא שואל שאלה נגיד, מי הדליק פה אש? כן. ואז הוא ישאל את עצמו, מי אמר שיש פה אש? כן. אז אם המוח שלו יתמקד במי אמר שיש פה אש, וכל פעם שקופץ לו מי הדליק את האש, הוא שואל רגע, מי אמר שיש פה אש? אז לא תהיה לו שאלה מי הדליק את האש, כי הוא עוד תקוע בשאלה מי אמר שיש אש. ואת האש הוא לא יכול למצוא, ואת האש הוא לא יכול למצוא, אז הוא גם לא יכול לשאול מי הדליק פה את האש, כי הוא לא יכול למצוא אש, אין פה אש. אבל נכון לאותו רגע, לאותה שנייה, ובאמת זה ייפסק, אבל אתה לא יודע אם עוד שנייה, זה לא יקרה עוד פעם. מה האמת? שאם הוא יחזור להאמין בהנחת יסוד, אז תחזור לו גם לשאלה, זאת האמת. אוקיי. אז מה הוא פותר בזה ששואל שאלה בכלל? אז עכשיו, נניח הוא שואל לך שאלה, אתה תיתן לו תשובה, והוא כרגע, נכון לרגע, הוא מקבל... אני נתתי לו תשובה, לא נתתי לו שום תשובה. לא, נניח, אני אומר, אני מחליש להנחת יסוד. תיתן לו תשובה... אני לא רוצה לתת לו תשובה, כי התשובה אני רוצה לקדם אותו לכיוון אחר. נניח שהוא יגיע למסקנה בעצמו, יביא את הסקן שלו, לא עם תשובה שלך, האם זה אומר, זה עוד שנייה... לא, אם הוא ימצא תשובה הוא עדיין בבעיה. Okay. לא יודע מה, הוא שאל אותי שאלה, איך אפשר להגיע למצב שאין שאלה? אמרתי לו, תקשיב, כך שקופץ אתך שאלה, תברר מה הנחת היסוד שלה, אם אתה בטוח שהיא נכונה. זה הכל, זה כל מה שאמרתי. טוב, בסדר. ואז אני אגיע למצב שכל ההנחות יסוד שלי אוטומטי עוברות לחוסר ודאות מוחלט. נכון. אין ודאות בצד השני גם, זה חוסר ודאות. נכון. אוקיי. Okay. ומתוך מצב כזה של חוסר ודאות, אין שאלה? אז זה לא הגיוני לך? אתה חושב שמישהו שלא יכול לדעת, שמישהו שלא יודע כלום יכול לשאול שאלה? כן, לא, אבל... לא, הוא לא יכול לשאול שאלה, אבל זה מצב שאתה מעורער, אני אולי יכול לחשוב, זה מעורער לגמרי, כלומר, אתה לא יודע כלום, זה לא שאתה לא יודע לא לפה ולא לפה. בן אדם שלא יודע... אתה רצית מצב שלא תהיה לך שום שאלה? כן. צריך למחוק לגמרי את כל מה שאתה יודע, מספיק שאתה יודע משהו, אתה יודע איך קוראים לך, יש כבר שאלה, מי אמר שקוראים לי כך, אולי לא קוראים לי ככה. אתה רצית מצב שלא יש שום שאלה. שום שאלה, כשלא יודעים כלום אין שאלה. מספיק כשאתה יודע, יש פה, אני קיים, יש כבר שאלה. מי אמר שאני קיים? למה אני קיים? איך אני קיים? מדוע? כל מיני שאלות. אם אתה לא יודע כלום, אי אפשר לשאל שאלות. מישהו שלא יודע כלום, על מה הוא ישאל שאלה? מה אתה חושב? אני אנסה את זה. מה אתה אנסה? אני אנסה את האסטרטגיה. מה אתה אנסה? כל פעם שעולה לי שאלה, אני אבדוק על מה היא מבוססת. ומה תבדוק? אני אבדוק אם הנחת היסוד שלה היא באמת ודאית מוחלטת, ואם לא, נשים אותה במשבצת של חוסר ודאות. ואם לא, אז קודם כל תבדוק האם הנחת היסוד נכונה. למה להתקדם לחפש תשובה על שאלה שלא בטוח קיימת? זה משחרר את כל נקודות האחיזה בעצם. כי זה כל פעם שאלה אחרת. אבל עכשיו זה תיאוריה. אם אתה תיישם את זה, ואתה תחווה את זה, אז אתה תדע שזה נכון. אתה לא צריך שבאמת תעשה את זה, ובאמת תגיע למצב שלא תדע כלום. אז אחר כך, כשאתה תדע דברים, אתה תדע שאתה לא באמת יודע אותם. ואז כשתהיה לך שאלה, כי אחר כך אתה תדע דברים, אם אתה תדע דברים, נביא לך שאלות. אבל אז אתה תדע שאתה לא באמת יודע, ולכן לא באמת יש לך שאלה. אתה מדבר על משהו שהוא יודע אותו, בלי שהוא יודע למה הוא יודע אותו. יש לו איזה ידיעה בלי לדעת למה. לא, אחרי שהוא יתנקה לגמרי מכל הידיעות, אז אחר כך כשאתה תחזור לדעת, אם תחזור לדעת, כשתחזור לדעת, אתה תדע, במרכאות, שאתה לא באמת יודע שזה אמת. אז גם כשתבוא לך שאלה, אתה תגיד, רגע, אבל אני יודע שהשאלה הזאת מבוססת על הנחת יסוד, שאני אפילו לא יודע אם היא אמת בכלל, אז כאילו... אז אתה לא כל כך תהיה בשאלה. אתה יודע משהו אחר? יודעים משהו אחר? אבל אמרתי, גם אחרי שתגיע לסוף, עדיין המוח שלך יכול לשאול אותך למה אני חי, מה המטרה, מה התכלית, מה טוב לי, מה לא טוב לי, אוקיי? כל מיני. אבל אתה יודע את האמת, או כאילו אתה יודע,
מה, זה באמת שאלה? אני אפילו לא בטוח בכלל שיש הבדל בין זה לזה, אז מה אני שואל פה שאלה? לא בטוח שזו שאלה נכונה. אבל עכשיו אתה יכול להאמין בזה אולי, אתה לא חווה את זה, אתה לא זוכר את זה באופן מודע. וואלה, באמת, ניסיתי לבדוק עד הסוף, ראיתי שאני לא יודע כלום, או באמת לא ידעתי כלום, אתה לא באמת חווית את זה. המציאה לא עובר מצב בלתי אפשרי. אני חושב שהצעתי לו מצב זה נכון, אבל איך הגעת לזה שזה בלתי אפשרי? כי לדעתי לא יכול להיות אדם. רגע, אז לדעתך זה לא אפשרי או שזה לא אפשרי? אמרת, אני מציע לו משהו בלתי אפשרי, רק אמרת לדעתי. אז זה לדעתך או שזה ככה באמת? בעצם זה שאני אומר זה לדעתי, ואתה יודע מה, אני אשאיר את זה בלדעתי, ונראה אם אני אזכה ממך להסכמה. יכול להיות שאדם יחיה במצב נקי בראש, קליר בראש, למה לא? שאינו יודע, כי אתה בעצם אומר שכל שאלה, היא, המקור שלה זה מנקודת הנחה וספק וסימן שאלה וידיעה. זה מה שהקשבתי והבנתי, אלא אם כן תקן. הבנת נכון. הבנתי נכון. ואתה אומר בעצם, אתה צריך לעקור את זה מהיסוד, אם אתה רוצה, סליחה, אם הוא רוצה, שלא יהיה לו שאלות, כי שאלות, הוא רוצה לדעת עליהם תשובות ויוצרות איזושהי נועלות, אם אין תשובות, ובטח בעניין בריאה. אתה אומר לו, עשה כלי ירנקה, אל תדע שום דבר. אני מאוד רוצה לחזור, אני באמת רוצה לחזור ליום הולדתי. ליום הולדתך, מבחינתי לפני יום הולדתך. לפני יום הולדתי, נקי. לכל היותר, למקום שבו נשתלה בי הנשמה והגנטיקה. לא, בוא נחזור. אני מאוד רוצה ואני גם רוצה להישאר שם. אוקיי, אז מה הבעיה? אני יכול, זה המקום, זה המצב שתיארת. אני יכול? כי אם אני אפקח, אני אבלד. רגע, מי אתה מסתכל עליו? לא. אתה מסתכל עליי. אני אבלד, ואני אפקח עיניים. אוקיי. בקצב שלי, ואתחיל להבין מראות. מה להבין? מראות. ולהתעורר בלילות מחלומות, כי המראות האלה... באים לי באמצע החלומות, מבילים אותי, כי אני לא יודע. רגע, עכשיו עברת לסיפור אחר, אנחנו שאלנו שאלה עליו. מתחילות השאלות. רגע, אתה שאלת שאלה לגביו, האם זה אפשרי? תשובה כן. הלאה. אוקיי. אין לי מה לומר, אני אנסה להבין איך. הנה, הסברתי לך איך. לא, לא מסכים. אני לא מסכים. מה אתה לא מסכים? אני לא חושב שיש מצב כזה. למה לא? כי אין מצב כזה להיות נקי ולא שואל. אין מצב כזה? אלא אם כן לא נולדת. מישהו שלא נמצא במצב כזה יכול להיות בטוח במשהו ב-100%? במסגרת המשהו יודע ומבין, כן. והוא יכול, אוקיי, והאם אתה, לסמך האינטליגנציה שלך, חושב בשכל שלך שמישהו שלא נקי ב-100%, יכול להיות בתוך משהו אחוז, במשהו מסוים שהוא נכון ב-100%? עוד פעם? מישהו שהמוח שלו לא נקי. לא נקי מרחות. יכול להיות בתוך במשהו ב-100%? מה אתה חושב? אתה אישית, מה אתה חושב? תלוי במה. לא יודע במה. משהו אבל שהוא בטוח ש-100% זה ככה, ואין לא יכול להיות אחרת. איך הוא יכול להיות בתוך ב-100%? אבל הוא בא במקום לא נקי, אולי הוא טועה, אולי הוא מבולבל. לא, יש דברים בחיים, בעולם שלנו, שהם ודאים. הם ודאים אחרי שאתה משתגעת קצת. לא, מישהו מת לידי, הוא מת. ודאות, מת, בדקו לו דופק. אבל אם זה ודאות, אבל אם זה כל כך ודאי, איך הילד שנולד לא יודע את זה? האינטליגנציה לא מפותחת כדי להבין בשלב הזה. אז אתה רוצה לחזור לאינטליגנציה לא מפותחת? כן, כי רק שם על פי דבריך אין שאלות. כי ברגע שהיא מתפתחת, יש שאלות, מה זה, ומה זה, ומי זה, ולמה זה, ואיך זה. בטח, בוודאי. אני אומר, הוא לא צריך להגיע למצב של חוסר ידיעה מוחלט. הוא מספיק טוב שיגיע למצב של ודאות מוחלטת. אמרת שיש אפשרות, נכון? להגיע לוודאות? אמרת שיש אפשרות להגיע לוודאות.
לוודאות. ואני אומר שהוא לא צריך להגיע למצב של, של חוסר ידיעה מוחלט. הוא גם טוב שהוא יגיע למצב של ודאות מוחלטת, זה גם טוב. אמונה. רק דרך אמונה. מוחלטת, מלאה. אתה חושב שאפשר להגיע לאמונה מוחלטת מלאה? לא יודע, מאמין, אני לא שם, אבל מאמין. אז יפה, אז אני מדבר על זה, אני מדבר שהוא צריך להגיע לשם. אוקיי, מסכים. עכשיו, למה מה שאמרתי לו עכשיו זה לא סותר את מה שאמרתי לך קודם? מהו הדבר שאם תאמין בו ב-100% לא תדע כלום? מה כלום? אם תאמין שיש ואין זה אותו דבר, לא תדע כלום. גם שנסובבנו את זה פשוט מהכיוון ההפוך. אם אתה, הוא אמר, אי אפשר לדעת ב-100%, אוקיי? למרות שאי אפשר להוכיח ש... סליחה, הוא אמר ככה, אי אפשר, ואדם לא יכול להגיע למצב שהוא לא יודע כלום, בסדר? זה מה שהוא אמר. עכשיו, האם הוא יכול להוכיח שאי אפשר? הוא לא יכול להוכיח, אבל הוא אמר, ככה נראה לי. לגיטימי, ככה נראה לו. בכל מקרה, שאלתי אותו, האם אתה חושב ש... כאילו, אם אתה לא במקום הנקי, אז איך אתה יכול להיות בטוח שאי אפשר? כי הגאון אומר שאם אתה לא נקי, אז למה אתה בטוח שאי אפשר? אבל הוא אמר, לא, אי אפשר. והוא בטוח בזה ב-100%. אמרתי לו, בסדר, אז בוא נסתפק על זה שתהיה בטוח ב-100%, ואז אמרנו שזה אמונה. בשורה התחתונה יש משהו שאם תאמין לו ב-100%, אתה גם לא יהיה לך שום שאלה. מה הדבר שאם תאמין לו, אם לא תדע כלום, לא יהיה לך שום שאלה, אבל יש גם הפוך, יש משהו שאם תאמין לו ב-100%, גם לא תהיה שאלה. אם ב-100% תאמין, תבין שיש ואין זה אותו דבר, לא תהיה לך שום שאלה, לא תוכל לשאול שאלה. תורא יש, תורא אין. אם אתה תאמין, אני מאמין בלב שלם שזה אותו דבר, ותיכנס לתוך זה, אז אתה לא תוכל אחר כך להבדיל בין דברים, אז זה אותו דבר, זה כמו לא לדעת כלום. אבל יש פה איזה משהו, סתירה במשהו שאתה אומר. אז איך אני יכול לתת לך תשובה אם יש סתירה? אני אגיד לך כאן, אתה אומר אם... רגע, אבל איך אני יכול לתת לך תשובה אם אני אומר דברים שיש בהם סתירה, אז כנראה אני מבולבל קצת, נכון? כן. אז למה אתה שואל אותי שאלה? אולי גם אני קצת מבולבל. לא הבנתי. אתה אמרת שיש סתירה במה שאני אומר? כן. יפה. אז איך יכול להיות שמישהו יש סתירה במשהו? כנראה שהוא בולבל. או שהוא טיפש, או שהוא משקר, או משהו כזה, נכון? לא. אז איך יכול להיות סתירה במשהו שמישהו אומר? למה לא? איך יכול להיות סתירה? יכול להיות שבן אדם יגיד דבר ויפוך, או בו זמנית, בלי שום סיבה. ובמה זה יכול לנבוע, לדעתך? אין לי שום מסבר. אז נראה לך הגיוני שמישהו יגיד דבר ויפוכו? דבר מפוחו ביחד זה הגיוני? העולם יש לו דברים הגיוניים, ודברים שהם לא הגיוניים, מה... אתה מצפה לתשובה, אתה שואל, תקשיב, שאתה שואל שאלה שאמרתי, דבר שיש בו סתירה. כן. עכשיו, אתה רוצה בסוף לקבל תשובה הגיונית או תשובה לא הגיונית? במקום שאני שאלתי את השאלה שלך... מה אתה מעדיף, לקבל תשובה הגיונית או לא הגיונית? אני מעדיף לקבל תשובה. אבל אם אני אתן לך תשובה גם של דבר מפוחו, לא עשינו בזה כלום, נכון? אם אני אדע איזה תשובה אני רוצה, אז מה הטעם שאני שואל שאלה? אני שואל שאלה פתוחה. אתה אומר לי, ראיתי סתירה במה שאתה אומר, אתה אומר לי שיש סתירה במה שאני אומר, נכון? כן. זאת אומרת שאתה רואה במה שאני אומר דבר והיפוכו. וזה מפריע לך, נכון? כי אם זה לא מפריע לך, לא היית מדבר על זה, נכון? לא. לא מה? לא. לא מה? זה לא אומר שבגלל שהפריע לי, אז אני דיברתי, כי אם זה, יש הרבה דברים שמפריעים לי, ובכל זאת אני לא אומר לך שום דבר. במקרה הזה אמרתי, אז זה אומר שזה בגלל אתה זה. אתה רוצה שאני, אתה עכשיו אומר שיש סתירה במשהו שאמרתי, אתה רוצה שאני אגיד עוד משהו שסותר את עצמו? זה יקדם אותנו לאיפשהו? אתה על עצמך שאתה תגיד לי, יש סתירה, אמרת ככה והפוך, ואז אני אגיד לך, נניח, ואז אני אגיד לך גם כן. אולי כן. אז אני אגיד לך עוד פעם משהו והפוך, אז מה עשינו בזה? אז עוד פעם סתירה מה שאני אומר, אז לא התקדמנו לשום מקום, נכון? יכול להיות. אז ההיגיון אומר, שאם מישהו אומר, תקשיב, יש סתירה במה שאתה אומר, כנראה שהוא מצפה שאני אתן לו מידע שאין בו סתירה, כדי לפשט את הסתירה, נכון? אני אגיד לך. בתוך המערכת, אופן יחסי, כן. יפה. עכשיו, אם אתה אומר שיש סתירה במה שאני אומר, זאת אומרת שאני קוקו, נכון? מהמקום הזה, כן. נו, אז למה אתה שואל אותי שאלה על אם אתה בא למשוגע ברחוב ואומר לו יש סתירה במה שאתה אומר? אולי אני קוקו גם כן. למה זאת אומרת אולי אתה קוקו גם כן? אם זה אומר שאתה קוקו, זה אומר, אני גם אני קוקו. תקשיב, אתה עכשיו הולך ברחוב, אתה רואה מישהו מדבר בג'יבריש. כן. אתה אומר לו, סליחה, לא הבנתי אותך, או שאתה אומר, הוא כנראה משוגע. מה הגיון יותר, שאתה תגיד לו, לא הבנתי אותך, או שתגיד לו, או שתגיד לו, זה משוגע, אין מה לדבר איתו. הסתברותית, מה נראה לך? אני
ההסתברותית... מה אתה תעשה הסתברותית, כנראה? הסתברותית, אני אגיד מה שאתה... מה תגיד לי אותו? לא, מה אתה חושב שאתה תעשה? אני חושב שמשוגע. אתה תשאל אותו, תגיד לי, לא הבנתי אותך, או תגיד לזה לא שמשוגע? אולי כן, אני לא יודע. מה אתה חושב? שאני אשאל אותו. באמת? כן. אתה באמת באמת? כן, אולי נדבר באיזה שפה שאני לא מכיר, וזה יפתיע אותי. יפה, לשפה. ואם אתה הולך ברחוב, אתה רואה חתול עושה מיהו, ואתה לא מבין אותו, אתה שואל אותו, תסביר לי, או שאתה אומר, עזוב, זה חתול, אני לא מבין אותו? אני אומר, עזב, אולי אני שואל אותו, אני לא יודע שאני אשאל אותו. זה בכל זאת? אוקיי, ואם אתה רואה קיר שלא מדבר איתך, אתה אומר, אולי הוא מדבר איתי ואני לא מבין, או אתה אומר, עזוב, הוא לא מדבר איתי, לא מבין, תקדם קדימה. אני אצלם בחיים, אני דיברתי הרבה פעמים עם הקיר. ובכל זאת? תראה לך לכותל המערבי, תראה כמה אנשים שם מדברים על קיר. מה שאני מנסה לומר זה כזה דבר, אם אתה מתחיל משפט ב, מה שאתה אומר יש בו סתירה, אז למה אתה שואל אותי, אם כבר החלטת שמה שאומר יש בו סתירה, אז אני לא נורמלי, ואין טעם לשאול אותי שאלות. אם היית אומר, במה שאתה אומר נראה לי שהסתירה, יכול להיות שהסתירה, יכול להיות שלא הבנתי אותך נכון, יש עניין לדבר. אבל אם כבר הוחלט שמה שאומר יש בו סתירה, אז מה האלטרנטיבה? או שאני דובר איזה שפה לא ברורה, או שאני משוגע, אז בשביל מה אתה שואל אותי שאלות? אתה הבנת? כן. מה הבנת? הנחת יסוד שאם אני שואל שאלה בצורה מסוימת, אז אני חושב, ואני חושב שיש לך סתירה בדברים, מה הטעם שאני אשאל בכלל את השאלה? אם אתה כבר בטוח שהבנת אותי נכון, ואתה כבר בטוח שיש סתירה, ואתה עוד אפילו מספר לי על זה, אז למה לך לשאול אותי שאלות? מה אתה מוכפת לך? אבל אני חושב פה הנחת יסוד שאני שואל שאלה, כי יש לי הנחת יסוד מסוימת, אז אין טעם שאני אשאל שאלה. זה כאילו אנחנו חוזרים לשאלה שלו, של הבריאה... האם אתה בטוח שהבנת אותי נכון? לא. אז למה אתה אומר יש סתירה בדברים שאתה אומר? תגיד, אני חושב שאולי יש סתירה. תגיד, על סמך מה שהבנת אותך, נראה לי שאולי יש סתירה. זה הכל, זה כל מה שאני אומר. אוקיי. אז מההתחלה? נחזור ל... אמרת שאם... איפה הוא... אתה חושב שיש סתירה? אמרת שאם הוא היה... לא היה רואה הבדל בין יש לאין? אני אמרתי שאם הוא לא רואה הבדל בין יש לאין. כן. אמרתי, אם הוא היה מאמין שאין הבדל. אם הוא היה מאמין שאין הבדל בין יש לאין, אוקיי. אז... משהו. אז הוא לא יכול לשאול שום שאלה. נכון. אבל פה זה הסתירה. בעיניך. בעיניי. מה הסתירה בעיניך? אם הוא לא היה מבדיל, אז אין אז משהו. אם הוא לא היה מבדיל בין יש לאין, אין אז משהו, מבחינתי. בשכל שלי, מה שאני חושב. למה שלא יהיה אז משהו? הכל יש, והכל... למה שהוא לא יהיה אז משהו? אין הבדל בין יש לאין. אם יש, אין הבדל בין יש לאין, אין אז ואין אם. עכשיו אתה אומר, רגע, אז אם אתה אומר את זה... רגע, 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 אבל לפי השאלה הזאת... עכשיו אני... אבל לפי השאלה הזאת... הבנתי. רגע, אבל לפי השאלה הזאת... נכון, בסדר. אז גם כשאמרתי לו, אם לא תדע כלום, אז. למה אני אומר לו, אז? וגם... אבל אני יודע, בגלל שהבנתי, בסדר. אבל לא, כי אותו דבר, גם אם לא תדע כלום, אז לא תהיה לך שום שאלה. אבל תגיד לו, ואם לא תדע כלום, אולי תהיה לך שאלה ולא תדע איך. נכון. בסדר, אתה יודע, אז לא עשינו בזה שום דבר, אז אנחנו... למה? עשינו, עשינו בזה הרבה, כי אתה יודע מה, אתה למעשה מגלה שיש ידיעה... על פי השכל שלנו, כן. על פי השכל שלנו, כן. הגיוני לומר, שמי שלא יודע כלום, סלש, יודע דבר בפוחו בבת אחת שזה נקרא, לא יודע כלום, אין לו שאלה, כי שאלה מבוססת על הנחת יסעוד, על הבדל, על משהו. אוקיי. על פי השכל שלנו, האם זה נכון? על פי השכל שלי. על פי השכל שלו, הוא חושב שזה נכון. אני רוצה רק להמשיך את השאלה הקודמת, כי עניתי לי תשובה שאם אני אבין שאין הבדל בין יש לאין, אז גם אותי, לא, אין שאלה. בהנחה שאני עכשיו עיוור, שנולדתי עיוור, איך אתה מסביר לי את זה? מה אני מסביר לך? שאין הבדל בין יש לאין. עיוור אתה חושב לא יודע להבדל בין יש לאין? לא, אני שואל, אני עכשיו עיוור. אוקיי, צובטים אותו, הוא מרגיש. לא, לא, אין תחושה, רק שמיעה, נשאר לי. יש צליל אין צליל. לא, שנייה, רק שמיעה. איך אתה מסביר? הוא מתקשר איכשהו? הוא מתקשר, הוא כן, הוא כותב אולי. אז הוא כותב? הוא יודע להבדיל בין משהו למשהו? אתה מסביר לו את היש ואין בצורה אחרת, בצורה שונה? כן, עבור מה שזה, קודם כל תראה, אם אין דרך לתקשר איתו, אין דרך לתקשר איתו, כמו תגיד לי, איך אתה מסביר לסיני, שלא דובר עברית את זה, לא יודע איך הם מסבירו, לא מסבירו. צובט אותו, יש תחושה, הכל אין... לפעמים, אני אומר לו, תרגיש, פה יש תחושה, פה אין תחושה. מסביר לו את זה לפי תחושה. גם עברים יש להם תחושות ורצונות והבדלה. מה אתה אומר לו, זה צביטה יש עכשיו? יש תחושה, אין תחושה. יש תחושה, אין תחושה? אין הבדל בין יש תחושה לאין תחושה? יפה, אותו דבר. אוקיי. יש ואין, רק על משהו אחר. יש ואין על משהו אחר. אבל הוא מבדיל בין יש להם במשהו, לא? הוא יודע להגיד זה אני, זה לא אני.
יש אני, אין אני, בסדר, יש אני, אין אני. הוא יגיד מבדיל, הנה אני עכשיו מבדיל, יש פה קצת כואב, פה לא כואב. יפה, אין הבדל ביניהם. יש הבדל ואין הבדל, כאילו אין הבדל, זה לא זמן. רגע, אז מה השאלה שלך? השאלה שלך, איך מסבירים לעיוור אין הבדל בין שלהם? איך מסבירים לי בעוד צורה, בעוד דרך. כי אתה לא מבין מה זה יש ואין? אני מבין, אני מסתבך עם זה קצת. כאילו הרי, הכוונה... כך שאלה, כך... אני מבין שהכוונה היא לא באמת שאין הבדל בין נורא לזה, כאילו... לא, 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 לזה הכוונה. לזה הכוונה ממש? לזה הכוונה ממש. אוקיי, כלומר... למרות שאני רואה אותם, כשונים, אין ביניהם הבדל. לא, לא, אין הבדל בכלל. זה לא שייך אחד לשני. שייך, שייך. זה יש ואין, זה שתי צורות של... ש, ש... כמו שאני פשוט, יש משהו שאתה יודע. יש מנורה, אני יכול להגיד אין מנורה. יש משהו שאתה יודע, נתחיל מההתחלה. מה אתה יודע, מה ידוע לך? בוודאות? לא בוודאות, באופן יחסי. אתה יודע שיש פה מנורה? לא, אני לא יודע שיש פה מנורה. אני יודע שאני רואה מנורה. מה אתה בטוח יותר מזה שאתה רואה פה מנורה? שיש אפשרות שתראה פה מנורה. שיש אפשרות שאני אראה. מה יותר בטוח לך? שיש אפשרות שיש פה מנורה או שיש פה מנורה? שיש אפשרות. יפה. מה יותר בטוח לך מזה שיש פה אפשרות שיש מנורה? שיש אפשרות שיש משהו. מה יותר בטוח לך מזה שיש אפשרות שיש פה משהו? שיש אצלי תחושה של משהו. מה יותר בטוח מזה? התחושה הזאת? שיכול להיות משהו. נגיד, מה יותר בטוח מזה? הדבר, מה אתה הכי בטוח? שמשהו ולא משהו, זה שני דברים שונים. אם לא היית בטוח שמשהו ולא משהו, זה שני דברים שונים, לא היה מה להתקדם לשום מקום אחר. אתה מבין? זה דבר הבסיסי בטוח שבטוח בו, זה שיש הבדל בין משהו ולא משהו. יש הבדל בין... אני יכול לדמיין עכשיו בראש מנורה, בדיוק כזו, בצד שמאל של המנורה הזאת, אני מדמיין מנורה. אז המנורה שאני מדמיין בציר, אני רואה אותה, אבל היא פחות ממשית מהמנורה הזו. כלומר, באיזשהו מקום, בסולם הממשות, זאת יותר ממשית. קח את כל הדברים שאתה יודע. מה אתה הכי בטוח? חשבת על זה פעם, על הנושא הזה? במה אני בטוח? לא, במה אתה הכי בטוח? מה אני הכי בטוח? האם לקחת פעם את המידע שיש לך בראש וסידרת אותו לפי מה אני הכי בטוח, מה אני פחות בטוח? וקטלגת אותו, לדוגמה, זה דברים שאני זוכר. זה דברים שקורים כרגע, אז מה שקורה כרגע אני בטוח יותר. זה דברים שאמרו לי, זה דברים שאני ראיתי, אז אני בטוח יותר מה שראיתי. עשית פעם קטלוג של המידע, של כל אינפורמציה שלך בראש לפי סדר, כל כאילו, כל מחשבה שיש לך בראש, דרג אותה מ-0 עד 100 לפי רמה כמה אתה בטוח בה. נגיד, אני רואה פה קיר. כמה אני בטוח שזה אני, כמה אני בטוח שאני רואה, כמה אני בטוח שזה קיר. עכשיו, אם תעשה את זה, מה יהיה במקום הכי בטוח? מה הכי בטוח? חוסר ודאות, זה המקום הכי בטוח. מה זה אומר חוסר ודאות? מה אתה הכי בטוח? אני בטוח ש... מה אתה הכי בטוח? שאני מרגיש שיש משהו, זהו. יש אני. אולי יש משהו שאתה יותר בטוח, שאתה מרגיש שיש משהו? כן. אוקיי, איך אתה יודע שיש משהו? אולי אין משהו? יכול להיות, לא. אז אתה לא, אוקיי. יכול להיות? יכול. אוקיי. אם אתה חושב שיש משהו, אם אתה חושב שאין משהו, בשני המקרים מה אתה חושב? בוא נגיד שתחשוב אין משהו. אם נגיד תחשוב אין משהו, אתה חושב שלא תהיה שאלה? תראה, אתה הכי בטוח שיש משהו. האם זה נכון לומר שכל השאלות שלך מבוססות על זה שיש משהו? לא. בוא נשאל ככה, נגיד שהיית חושב שאין משהו, לא הייתה לך שאלה? יש משהו. תחשוב רגע, אנחנו לוקחים בן אדם, מתכנתים לו את המוח, מה יש לו במוח? מידע מסוים שאומר אין משהו, זה מה שיש לו במוח. האם מהמידע שאומר אין משהו, האם על בסיס זה אפשר ליצור שאלה? אפשר לשאול שאלה? נעשה הפוך. נגיד שיש מישהו, מתכנתים לו את המוח, יש משהו קיים. האם יש לו אפשרות לשאול על זה שאלות? כן. איזה שאלות לדוגמה? מה קיים? מה עוד? יש משהו קיים? איך הוא נראה? מה עוד? מה המשמעות שלו? מה הוא עושה? מי עשה אותו? אם נתכנת למישהו את המוח, אין כלום. אז לא תהיה לו שאלה. גם יוכל לשאול שאלות. למה אין כלום? מי אמר שאין כלום? תמיד לא היה כלום? מה המטרה שאין כלום? נכון? את אותו שאלה, רק על הכלום. נכון? נכון או לא נכון? כן. גם אם אין כלום יש שאלה. למה אין כלום?
מי עשה שלא יהיה כלום? תמיד לא היה כלום? מה המטרה שאין כלום? למה לא אין משהו? אולי יש משהו? אם אני מגיע למצב... ולכן, מה יותר בטוח מזה שאין כלום או יש משהו? מה יותר בטוח משניהם? אותו דבר. כך מישהו אחד שאומר יש משהו. כך מישהו אחד שאומר אין כלום. במה שניהם מסכימים? אחד אומר אין כלום. כך מוח של בן אדם, תתכנת אותו, תקשיב, כך שני מחשבים. מחשב אחד תשים לו פקודה, אין כלום. מחשב שני תשים לו פקודה, יש משהו. לכאורה, שני הפכים מוחלטים. אחד אומר יש משהו, אחד אומר אין כלום. נכון? לכאורה שני הפכים. אחד אפילו נגיד יש הכל, השני אין כלום. נכון? שני הפכים מוחלטים. אבל יש משהו ששני המסכימים עליו. שני המחשבים, בקוד מכונה שלהם, שניהם יש להם משהו פקודה דומה. מה הפקודה הדומה? יש ואין. שמה? אחד יש ואחד אין. אין יש ויש אין. מה שני המחשבים מאוד צריכים? תראה, אם אני לוקח מחשב ואני מזין לתוכו פקודה בסיסית, אין משהו. ועל זה אני מוסיף לו עוד מידע. אין צבע ירוק, אין צבע כחול, אין, לא היה, לא יהיה, לא כלום. עכשיו הוספתי לו מידע. לעומת זאת, לקחתי מחשב אחר, אמרתי, יש משהו. אבל יש משהו הזה, אמרתי לו, יש פילים, וזה, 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 וזה. עכשיו לכאורה, מה הפקודה הבסיסית שלו? יש משהו. מה הפקודה הבסיסית שלו? אין כלום, נכון? אבל האם יש פקודה בסיסית יותר? כאילו, האם אפשר להתחיל מחשב לתכנת אותו מיש משהו? או צריך, אם אתה היית צריך לברום מוח של בן אדם, והמוח של הבן, האם יכולת להגיד הפקודה הבסיסית ביותר, אני נותן לו פקודה יש משהו? דע לך שיש משהו? או יש משהו לפני כן, אחד צריך לתת לשתול לו במוח? שאין משהו. שאין. מה אחד לפני כן לשתול לו במוח? שיש הבדל. שיש הבדל בין יש להן. כי אם הוא לא יודע להם, תקשיב, יש משהו ויש אין משהו. אחרי שהבנת שזה משהו וזה אין משהו, עכשיו אנחנו בסטטוס אין משהו. עכשיו אנחנו בסטטוס יש משהו. אבל אם אותו מחשב לא היה יודע להבדיל, לזהות אין ויש, לא היה משמעות ליש משהו, לא היה משמעות לאין משהו, נכון? אתה מבין את זה? כן. מה אתה מבין? אני מבין שהיש הוא... היש קיים בזכות האין. אני לא אמרתי את זה. לא נכון, זה הפוך בכלל, סליחה, זה לא רק שלא אמרתי, זה הפוך, אתה טועה לגמרי, זה הפוך, האין קם בזכות היש. אותו דבר. לא, היש קם בזכות האין, לא, זה לא אותו דבר, זה הפוך. היש קם, היש, הוא קיים. לא, בזכותו קיים האין. בזכות היש? קיים האין. זאת האמת. אותו דבר. אז למה אתה אומר שהיש קם בזכות האין? כי זה היש קיים בזכות האין והאין קיים בזכות... נו, אז מה האמת? בזכות מה? ושניהם בזכות מה קיימים? הם שתי צורות של מה? זה אותו דבר. שני צורות של מה? של אותו דבר. שמה אותו דבר? זה שתי צורות של הכלום. כלום, אבל אחד לנו כלום. אבל אחד לנו כבר כלום. זאת אומרת, כלום ומשהו הם צורות של כלום? לא הבנתי. כלום זה כלום. כלום, אבל... ומשהו זה משהו. ומשהו הוא גם, הוא, אי אפשר לראות משהו בלי הכלום. אני מנסה. זה כמו ש... אני מנסה לגרום לך לראות מה הדבר הבסיסי ביותר שאתה בטוח בו. אני אומר לך שיותר ממש אתה בטוח שיש משהו, או שאין משהו, או שיכול להיות משהו, או שאולי יש משהו, או שאתה לא יודע אם יש משהו, לא משנה מה. יש משהו שאתה בטוח יותר מכל. שמשהו ולא משהו זה שני הפכים. זה אתה בטוח בכל מקרה, זה אין מה לדבר, זה ברור וודאי וזהו. אני לא יכול לחשוב על לא משהו. אני לא יכול לחשוב על לא משהו. למה לא? כי הוא באותו רגע הופך למשהו. אתה גם לא יכול לחשוב על משהו מוחלט. אתה לא יכול לחשוב על כלום, לא, זה לא אמת. אתה יכול לחשוב על חדר ריק. אתה יכול לחשוב על פיל. כן. אתה יכול לחשוב על חדר בלי פיל. כן. אז אתה יכול לחשוב על אין משהו. נכון? אני יכול לחשוב, כן, אבל ברגע שחשבתי הוא כבר נמצא. אני יכול לחשוב, אני יכול להגיד. אתה חושב עליו כלא משהו אחר, כדי להגיד אין משהו, אבל תקשיב, אנחנו עברנו נושא, אני מבין שזה עכשיו עוד הסתבכות כלשהי, בסדר? הבסיס של הבסיס של הבסיס של הבסיס הוא שבמוח שלך אתה מבדיל בין יש משהו לאין משהו. אתה רוצה, תקרא לזה מבדיל בין יש רצון לאין רצון, מבדיל בין יש תחושה לאין תחושה, מבדיל בין יש ידיעה לאין ידיעה. לא אכפת לי איך תקרא לזה, אבל אתה מבדיל בין יש משהו לאין משהו. ומה גורם לך להבדיל? עכשיו, אם אני לא ודאי בדעה... וזאת השאלה, מה גורם לך להבדיל? כן, לא, אבל השאלה היא אחרת. אם אני עכשיו ודאי ב-100%
ודאי, שאני לא ודאי בזה שיש משהו, ואני לא ודאי שאין משהו בו. אבל אתה עדיין ודאי שיש הבדל בין יש לאין. כן. נו. זה הבסיס. אבל... תקשיב, יש פה מערכת שלמה. יש... עולם שלם. עולם שלם. עולם שלם. איזה גדול העולם הזה? מאוד גדול. יש בתוכו רגשות ורצונות ודעות ומחשבות וויכוחים, הכל יש בו. והכל מושתת על פרינציפ אחד. יש הבדל בין יש לאין. אם אתה מוציא את החוק הזה מהמשחק, כל המערכת קורסת בפחות מרגע, אפילו לא יודעים שהיא הייתה פה. היא המסיס לשאלות. ואתם מוצאים על ידי השאלות? מה? על ידי שאלות? על ידי כל השאלות? מה על ידי שאלות? שאלות לשאול את עצמי, כל הזמן את השאלות. שאל את עצמך מה השאלה מבוססת. כל שאלה על מה היא מבוססת, אתה בסוף תראה שהיא מבוססת על ההבדל בין יש לאין. וכשתגיע לשם ותראה במו עיניך, וואלה, אני מבדיל בין יש לאין, תגיד לך, מי אמר שיש הבדל בין יש לאין? אם תעשה את זה, ייגמר המשחק. אתה מאמין שאתה יכול להעלים את כדור הארץ? אתה מאמין שאתה יכול להעלים את כדור הארץ? אתה מאמין שאם אתה תפסיק לחשוב על יש הבדל בין יש לאין, אתה תעלים את כדור הארץ? אז אני מדבר על ממש על חוסר הבדלה מוחלט. ברור, מה זאת חושב? לא, אתה מדבר על חוסר הבדלה מוחלט. חוסר הבדלה מוחלט, כמו שאתה יכול ליצור פה עכשיו משהו. נכון. באותו סולם ממשות כמו המנורה. אתה חשבת שכדור הארץ תלוי בך? אני מסביר לך שאם אתה לא תבדיל בין יש לאין, לא יהיה כדור הארץ. ואתה לא תגיד, אני לא מבדיל והוא קיים בחוץ. אין בחוץ, מי בחוץ? אין דבר כזה בחוץ. אין בחוץ. לא להבדיל בכלל. בכלל. אבל בכל זאת, אתה רואה, אתה מדליק את הטלוויזיה, אתה מבדיל. דבר עליך עכשיו. עליי, איך אני בכל זאת בלי הבדלה מוחלטת, אם אני לא מבדיל בכלל, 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 איך אני יכול לדעת שאני מדליק את הטלוויזיה ולא מדליק את הנור? אם אני לא מבדיל בכלל, בכלום. ואתה מבדיל בין להבדיל ללא להבדיל? אני לא יודע מה זה להבדיל, אני יודע, בא עכשיו להדליק טלוויזיה, אני מבין שזה טלוויזיה כי היא נראית לי מלבן, כי יש לי הבדלה. אז אתה מבדיל בין טלוויזיה, אתה מבדיל. בין מלבן לבין ריבוע. נכון, אתה מבדיל בין טלוויזיה לבין מיקרוגל, אתה מבדיל, למה לא, מה הבעיה? אתה אומר, אין הבדלה בכלל, בכלל. אין הבדלה בכלל, אין הבדלה בין להבדיל ללא להבדיל. אתה מדבר על להבדיל, אתה מדבר על יש מישהו שעושה את זה? אתה הבנת אותי? לא. את זה לא. תסביר לו. בלי יש את השאלה שלו. אני מבין את הסיסמה, את המשפט, זה נכון, שאם אתה לא מבדיל בכלל, אז אתה לא יכול להבדיל בין טלוויזיה למשהו אחר, זה נכון. גם לא על קיומך, לא? גם לא על קיומך, מה שאתה לא יכול להבדיל כלום, אבל מה האמת? שזה נכון אם אתה לא מבדיל בכלל, אבל אתה עדיין מבדיל בין להבדיל ללא להבדיל. אז המוח שלך מתוכנת, אני לא מבדיל, אני לא מבדיל, אתה כאילו מתוכנת על לא להבדיל, ואז אתה לא יכול להבדיל. אבל יש, אחרי שלא מבדילים, יש עוד לא מבדיל, כי יש לא מבדיל בין להבדיל ללא להבדיל. אז אפשר להבדיל, ועדיין אני לא מבדיל. יש מצב של להבדיל. מה שאתה רוצה אתה יכול ליצור. יש מצב של להבדיל. יש מצב שלא להבדיל. אם אתה הולך ללא להבדיל בכלל, אתה לא יכול לעשות כלום. אבל זה בגלל שהלא להבדיל שלך הוא מובדל מהלהבדיל. אבל אם אתה אומר, אני לא מבדיל בכלל, ואני גם לא מבדיל בין להבדיל ללא להבדיל. אז אבל יצאת כבר, עכשיו אתה לא נמצא לא במבדיל, אז מה אתה? אתה לא מבדיל ולא לא מבדיל. אתה איפשהו בחוץ. עכשיו, בחוץ הזה אתה יכול להבדיל, יכול לא להבדיל. ואתה לא מבדיל בין להבדיל ללא להבדיל. אתה אומר בעצם שיכולה להיות הבדלה שאתה יכולה, אני יודע שאתה לא מבדיל, אתה לא המבדיל. קיימת הבדלה, אבל אתה לא המבדיל. קיימת הבדלה ולא קיימת הבדלה בו זמנית. בוא נקצין את זה יותר. זאת אומרת שקיימת הבדלה, אבל אתה לא... והיא לא קיימת בכלל, לא, לא. אל תגיד ואתה לא המבדיל, לא. לא, כאילו... אתה מבדיל, אבל מבחינתך אין הבדל בין להבדיל ולא להבדיל. כי ההבדלה הזאת אין לה גורם. אין משהו שעומד מאחוריה. אתה המבדיל, אתה הגורם, אתה עומד מאחוריה, אתה יוצר אותה, אתה חווה אותה, אתה מרגיש אותה, אז אתה מבדיל, כן, ואתה מבדיל, ואף על פי כן אתה לא מבדיל בכלל בין מצב של הבדלה ללא הבדלה. אתה מבדיל, הולך, עושה הכל, אבל אתה לא באמת מבדיל, אבל אתה לא באמת יודע שהבדלת, כי מבחינתך להבדיל ולא להבדיל זה אותו דבר. יש פה
הסתבכתי. לא, אני אגיד לך מה אתה אומר. זה כרגע, נניח השכל שלי חושב, השכל שלי מבדיל. אתה מבדיל, אתה אומר פה יש. אז אני עכשיו נמצא בתוך השכל. הכל מבדיל. אלא מה, שאתה לא מבין מה זה להבדיל. אתה מבדיל ואתה לא יודע מה זה להבדיל. למה אני לא יודע? כי אני לא... רובוט יודע להבדיל, כן, הוא מבדיל. מה ההבדיל בין רובוט לביני? רובוט שנייה לפני שהוא עושה את הפקודה, הוא לא יודע. וגם רגע לפני שאני מבדיל, אני לא יודע שאנחנו להבדיל. לכן ההבדלה שהיא קורית, אני לא יכול להבדיל בהבדלה שקורית. ואז כאילו יש שכל שמדבר, ויש משהו שמתבונן בשכל שמדבר. אז יש הבדלה, יש הבדל בין יש להן, ועדיין אין הבדל בין איך שאני עושה את ההבדל בין היום. אם המערכת שלך, המערכת כמערכת הפעלה, כתודעה, אם היא יודעת לזהות הבדל בין מצב שבו מבדילים בין דברים, לבין מצב שבו לא מבדילים בין דברים, ממילא, אם היא מתוכנתת לא להבדיל בין דברים, אז היא לא יכולה להבדיל בין דברים. זה הכל. אבל אם זה לא אותה מערכת? אבל, אם המערכת הפעלה שלך לא יודעת לזהות הבדל, לא רק שהיא לא יודעת לזהות הבדל בין דברים, היא לא יודעת לזהות הבדל בין מצב שמבדילים ומצב שלא מבדילים. זה היא לא יודעת, היא יודעת מהכל, אבל להבדיל בין מבדיל ולא מבדיל היא לא יודעת. זאת אומרת שאחר כך אפשר לתכן אותה להבדיל, והיא לא תדווי מבחינתה נמצאת בעין מבדיל. אתה, מה בטוח לך? לך בטוח שאם אתה לא מבדיל בין דברים, אז אתה לא מבדיל בין דברים. אם אתה מבדיל בין דברים, אז אתה מבדיל בין דברים, זה בטוח לך. אני אומר, בוא נניח שבזה אתה לא בטוח, בכל השאר אתה בטוח, בזה אתה לא בטוח. זאת אומרת, אם אני מבדיל, אולי אני בכלל לא מבדיל. אם אני לא מבדיל, אולי אני כן מבדיל. בוא נניח שאתה לא יודע להבדיל בין מצב שמבדילים ומצב שלא מבדילים. על זה אתה רץ. אבל זה לא, אבל בעיקרון זה פשוט מה שאתה אומר. זה שאם אני אומר, שואל את עצמי עכשיו, נניח אני מבדיל בין... רגע, אתה הבנת מה אמרתי? כן. מה הבנת אותי? אני לא... אל תרוץ עם השאלה, מה הבנת אותי? אם השאלה נכונה, היא תישאר גם אחרי שתסביר אותי. אוקיי, אתה אומר שיש מצב של... אתה לא מבדיל שאתה מבדיל. מה זאת אומרת? זאת אומרת שקורית הבדלה, יש הבדלה, ואתה... ההבדלה הזאת היא קורית, כמו שקורית אין הבדלה. אין הבדל בין אין בכלל. כאילו, אני משתמש במושג אין או אין. אין הבדל בין מה למה? נניח עכשיו קורית הבדלה. למה קורית? למה אתה מדבר בגוף שלישי? אתה מבדיל. נניח אני מבדיל, השכל שלי מבדיל בין יש לאין, בסדר? אני, הפעולה שאני עושה בשביל להבדיל בין יש לאין, היא אין פעולה. עוד פעם, השכל זה קופסה, בסדר? קופסה. כמו מחשב, מה המחשב עושה? מחשב, למחשב הזינו פקודה. הזינו לו פקודה. יש הבדל בין יש להם. כן. ויש הבדל בין מצב... מה הוא עושה בשביל לעשות הפקודה הזאת? תקשיב לנו, תקשיב. יש מחשב, קופסה. למחשב מזינים פקודה. יש הבדל בין יש להם. ועכשיו אתה, ויש אפשרות להבדיל בין יש להם, ויש אפשרות לא להבדיל בין יש להם. ואתה מתוכנת להבדיל בין יש להם, ולכן תבדיל בין יש להם. מחשב כזה, בהנחה שאמרנו לו, תקשיב, יש הבדל בין יש להם, ואז פה מבדילים בין יש להם, פה לא מבדילים בין יש להם, ועכשיו תבדיל בין יש להם, אז במילה, אם אני אגיד לו, אל תבדיל בין יש להם, הוא יכבה. עד כאן זה נכון? אני הולך לוקח מחשב, קודם כל צריך להגיד לו שיש אין. עכשיו, אחרי שאמרתי לו יש ואין, עכשיו אמרו לו, טוב, עכשיו תקשיב, עכשיו תתחיל להבדיל ביניהם, אוקיי? תבדיל לי בין יש להם. כן. עכשיו, זאת אומרת שאם אני אעביר את המחשב למצב שלא מבדיל בין יש להם, הוא נגמר, הוא נכבה, נכון? נכון. יפה. תאר לעצמך שיש מחשב שהוא לא יודע לזהות אם הוא במצב שהוא מבדיל או במצב שהוא לא מבדיל. אבל המחשב, מה שאתה אומר עכשיו, נניח אתה נותן למחשב... תאר לעצמך שמבחינתך מהכפתור של התבדיל בין יש להם והכפתור של אל תבדיל בין יש להם זה אותו כפתור, זה אותו פעולה. נכון, זה אותו פעולה, כי המחשב... אז במילה הוא יכול להיות במצב שהוא מבדיל הבדלים, אבל הוא לא באמת מבדיל. אבל הוא מבדיל הבדלים. זה בדיוק מה שאתה אומר, ברגע שהמחשב מבדיל הבדלים. זה לא משנה אם זה מחשב או בן אדם, ברגע שהוא מבדיל הבדלים, הפעולה הזאת כאילו נכפתה עליו, אז הוא בעצם לא מבדיל. מי החליט שהיא נכפתה עליו? למה אתה מוסיף את זה? כאילו. אבל למה להוסיף את זה? למה גידור בחר את זה? מפני ש... איך תסביר את זה אחרת? זה עכשיו משנה אם הוא בחר את זה או לא? זה נושא השיחה? לא, זה כאילו יותר קל, לפי מבחינתי, יותר קל להבין את המהלך. נניח יש מחשב, עכשיו המחשב קיבל פקודה להבדיל בין יש להן. אז המחשב קיבל פקודה להבחין בין יש להן, אבל המחשב הוא לא מבדיל בין יש להן, הוא רק קיבל פקודה. נכון, אבל אנחנו רוצים שבסופו של דבר שזה לא יהיה מצב של אני מבדיל, אבל אני לא באמת יודע מזה.
אתה אומר, זה כמו מחשב שמבדיל בין שניים, והמחשב עצמו לא יודע שהוא מבדיל בין שניים. לא, זה לשניהם בו זמן, הוא גם מבדיל וגם הוא לא מבדיל. כן, אתה אומר, המחשב עצמו לא באמת, אתה אומר, המחשב עצמו כלפי חוץ מבדיל, אבל הוא עצמו לא מבדיל. נכון. אז אני לא רוצה את זה. אני רוצה שגם בפנימי וגם בחיצוני אתה מבדיל, וגם בפנימי וגם בחיצוני אתה לא מבדיל. אתה אומר, בוא נעשה כזה דבר, בוא נגיד שבסוף וסוף וסוף וסוף, בתוכך אתה לא מבדיל, אבל כלפי חוץ אתה מבדיל, כמו מחשב, המחשב יכול להבדיל, אבל לא באמת מבדיל. אתה יוצר פה איזה סוג של הבדלה למעשה, מה שאתה אומר עכשיו. אה? אתה כרגע, מה שאתה אומר, יוצר סוג של הבדלה. אני רוצה, לא, אני רוצה שהוא מבדיל. אתה אומר שההבדלה הזאת היא כן, ההבדלה הזאת היא לא. למה זה בעייתי להסבירים, למה זה בעייתי להסביר את זה כמו מחשב? למה זה יהיה בעייתי? כי זה, כי בסופו של דבר, הישות, כשאתה אומר מחשב, אתה כאילו אומר שיש ישות חיצונית לזה. שהיא כן מבדילה, והיא מחליטה על המחשב אם הוא יבדיל או לא. כי אתה אומר, המחשב לא מבדיל בין השלהן, אבל הוא עושה פעולות של הבדלה בין השלהן. נכון. שהן ביטוי של מי שמחוץ למחשב שמבדיל בין השלהן. נכון. נכון, אבל אם הייתי אומר, אבל הראשון בשרשרת, בראשון בשרשרת, מה איתו, הוא מבדיל בין השלהן או לא מבדיל בין השלהן, והראשון בשרשרת, עליו אתה לא יכול להגיד, הוא כמו מחשב, כי הוא הראשון, אין מחשב. אתה מבין את ההבדל? עוד פעם, על מחשב, אתה יכול להגיד רובוט. כן. הוא לא באמת מבדיל, כי אין לו תודעה. אבל הוא פועל בצורה של הבדלים, וההבדלים מבטאים את התודעה של מי שחיצוני למחשב, והמחשב עצמו לא יודע מה הוא שום מבדיל, נכון? נכון. אבל זה אתה יכול להסביר לגביך. אבל אנחנו, אבל זה לא באמת הסתדר, אבל באמת אם אתה בודק את זה לעומק, זה לא באמת יכול לתפוס הפירוש הזה על, על, על האמת. למה? כי בסופו של דבר אתה, אם אתה תבדוק מי זה אני זה בכלל אלוהים, הראשון בשרשרת. אז הראשון בשרשרת הוא מבדיל או לא מבדיל בין השלהן? לא שייך אצלו הבדלה הראשון בשרשרת. זה לא שייך הבדלה, הוא עושה הכל, איך לא שייך הבדלה? לא, זה ברגע שהוא הראשון, אז... לא, לא, אז אני מה להגיד לך, תקשיב, אז... מה שאתה אומר בגדול זה הכל קורה בו זמנית. מה שאני בא להגיד לך, שכשאתה אומר מחשב, אתה בעצם אומר, הוא לא מבדיל, אבל יש ישות אחרת שמבדילה שהיא מתבטאת דרכו. ואני לא רוצה את זה, אני רוצה להגיד לו, אני רוצה להגיד לו, הוא עצמו בכבודו ובעצמו מבדיל, והוא בכבודו ובעצמו לא מבדיל. נכון, זה מה שאתה אומר על המחשב. לא, אתה לא הבנת אותי, לא. התודעה של זה שתכנת את המחשב. לא, זה אותו דבר, מה ההבדל? אתה באמת לא מבין את ההבדל? אם אני מחשב... אתה באמת לא מבין את ההבדל? במחשב, אתה מתכוון להגיד, למחשב עצמו אין תודעה, לכן הוא לא באמת מבדיל. אלא מה? שכלפי חוץ הוא עושה פעולות של הבדל. נכון. אני לא רוצה את זה, אני רוצה להגיד לא, יש לו תודעה, ובתודעה שלו הוא מבדיל, ובו זמנית, בתודעה שלו הוא לא מבדיל בכלל. אבל אתה אמרת את אותו דבר, זה למעשה אותו דבר. למה זאת? מה אותו דבר? נניח למחשב יש תודעה, בסדר? והמחשב מבדיל בין השלהם. למה אתה מביא דוגמה? נניח הוא הראשון, נניח הוא הראשון. למה אתה מביא דוגמה של מחשב? אתה הבאת דוגמה של מחשב, אני מבחינתי זה אותו דבר, זה לא משנה, זה מחשב או בן אדם. אתה לא, אתה כאילו מנסה ללכת צעד אחד אחורה, כאילו לפני, אין את הלפני, ואם אין את הלפני, אז מבדיל ולא מבדיל, זה בו, בו זמני, זה הכל בו, באותו רגע. מה השורה התחתונה? השורה התחתונה שהטבע שלנו זה להבדיל, נניח, במילים שלי. מה שזה מחויב, כאילו. אני לא הבנתי אותך. הטבע שלי זה להבדיל, אני לא יכול לא להבדיל, אני לא יכול לעצור את זה. אין דבר, לא, לא, תעצור, תעצור, תעצור. אין דבר כזה הטבע שלי. הטבע שלי זה להגיד מישהו בחוץ תכנת אותי. אין הטבע שלי. מי זה הטבע שלי? אתה הטבע עצמו. אין הטבע שלי. אף אחד לא תכנת אותך בחוץ. אני לא... תבנת אותי, להגיד הטבע שלי זה להגיד יש מערכת שהיא חזקה ממני והיא הטבע שלי. לא, לא, זה לא, לא. אין הטבע שלי, אתה מתכנת הראשון. זה לא מה שאני אומר, לא מה שזה... זו אותה ישות, היא גם מבדילה והיא גם לא מבדילה. בו זמנית. זה לא שניים, ולא לפני ולא אחרי. על זה אני מסכים איתך. אז מה הטבע שלך, להבדיל או לא להבדיל? גם וגם. או שאולי הטבע שלך זה לא להבדיל.